אם אני מגיע ליעד, אני חושב שהצלחתי. ואם אני לא מגיע ליעד, אני חושב שנכשלתי. וככה אני נולד, עד סוף החיים, אני נמצא בין כישלונות לבין הצלחות, ששניהם קשורים ליעד שאני שמתי לי אותו מהתחלה כיעד. זה קטסטרופה של העולם, לא רק בשביל האחד, אלא בכלל בשביל התרבויות, כי יש להם יעדים, אבל היעדים של האנשים האלה הם יעדים שנקבעים על פי מה? על פי התרבות שאתה חי לתוכה. זאת אומרת, זה תלוי איפה אתה ומה אתה עושה עם עצמך, ואיפה אתה, מה ההשפעות, ולפי ההשפעות הסביבתיות, חוץ מהאפיונים הפרסונליים שלי, האישיים שלי, אני קובע לי את היעדים והולך לפי היעדים. ואז בעצם אני הופך לאסיר של היעדים שלי. כשהורים מזדקנים, זה קשה. ככה. הם גידלו אותנו, היה להם קשה לגדל אותנו כילדים, עכשיו קשה לנו ללוות אותם כסקנים, זה מה שיש. זה לא שכהורה נורמטיבי, יגיד, וואלה, הילד הזה כזה נודניק, אוף, נזרוק אותו מהחלון, מחר יום אחר. אי אפשר לזרוק אותו מהחלון. אתה לא יכול לעשות את זה לילד שלך. אבל אתה גם לא יכול לעשות את זה לאבא או לאמא הסקנים הנודניקס, שגם בא לך קצת שיענו מהשטח לפעמים, אבל הם לא. הם לא. ואני צריך להיות שמה. מה אני עושה? וכשאני אומר שאני מאחל, תהי שמחה על אף הכל, זה קשור ליעד. כי ביעד הזה כל הזמן צריך להיות שמחים. מה? לפי היעד כל יום שמח. שמחה ענקית כל יום, אם לא, זה עצוב. ואם זה עצוב, אז אני מתוסכל נורא. אם אני מתוסכל, זה רע מאוד. ככה עובר האגו האומלל הזה מבסערות נוראות, שהוא רוצה מאוד להיות שמח ומאוד להצליח, ואז הוא מאוד מדוכא שהוא לא, וכולי. בכל קשר של אהבה, אפילו ידידות, יש מן הסודי, המפתיע, המאכזב והמרומם. אתם רואים? הנה, אני כבר בכותביות. המאכזב והמרומם. אני כבר או למעלה או למטה. למה אני למעלה ולמטה? לפי הציפיות שלי ולפי האכזבות שלי. אם אני בציפייה, אז אני או נורא מאושר, אז אני מרומם. ואם הציפייה שלי כוזבת, אז אני נורא אומלל, אוקיי? ואז, אוי, אני מאוכזב. ככה חי האדם המסכן הזה, הרגיל, שזה בני אדם. כי האדם, היא אומרת, מעצם טבעו, היא צודקת. בטבע הראשוני והאנימלי, שאני בכלל לא יודע שאני מתנהג כמו חיה, אף חתול שבע לא בוחר להיות מאוכזב. אני לא מכירה. אז כשאומרים הטבע החייתי, אנחנו נגיד טבע מאוד בסיסי וראשוני. כי האדם בעצם טבעו הוא בעל סתירות, הוא בעל חרונות של גאות ושפל כמו בטבע. אז ככה. נכון שיש גאות ושפל. נכון שיש עליות ומורדות קוסמיות. הלוואי שתהיו חלק מזה, אז אני עולה ויורד עם הקוסמוס. אבל עלי, יש עליות וירידות של הקוסמוס, גאות ושפל, כי זה ברור שיש גאות ושפל. אבל אני, שם יש גאות ושפל, שהיא עוד דבר שאני צריך להתמודד בנוסף לגאות ושפל האישיים שיש לי בתוכו, בגלל שאני מנותב מטרה ביד. ואני מנותב
תוצאות. כי כשיש לי יעד, אני רוצה תוצאות. אני לא רואה אף אדם מצליח בחיים, מצליח, שלא היו לו אלפי כישלונות. אני לא מכירה. האדם, בגלל היעדים, הוא תלוי תוצאות. מה היה קורה אם היית לומד להיות בדרך, לתכנן, אבל בדרך שהיא מנותקת מהאכזבות ומהאופוריה לפי תוצאות. וואו, היה קורה שאני בדרך. ולכן, מעצם טבעו הוא בעל סתירות, הוא בעל תכונות של גירות ושפע. אז אני מסבירה לכם, למה הוא בעל תכונות כאלה? כי הוא פועל לפי יעדים. האדם הופך לאסיר של המחשבה שלו. שזה, הילד הזה צריך להיות ככה, הוא צריך להיות ככה, זה צריך להיות ככה, הוא צריך להיות ככה, ואם לא, אוי בבוי לי, ואיך זה קורה לי, ואיך, מה קרה לך? זה מה שיש, what the heck? גם אי אפשר כל הזמן לשמוח ולהיות בעליזות יתר. בלי ניתוף כל הזמן לאגו שלכם, שאתם רוצים להיות בשמחות ובהצלחות בלבד. כי אחרת אתם מתוסכלים. זה נורא ילדותי, אבל זה הומוסאפיאנס. זה מה שיש עם האנשים. בסך הכל, רגשית, זה גזע מאוד מאוד ירוד רגשית. אין מה לעשות. אז צריך לעבוד חזק כדי לשפר מעמדות. מבינים? ולומר, אוקיי, אני בדרך. אני כשאני בדרך, אני לא מנותב, אז רק יש לי דרך. כי אם אני מנותב, זו דרך שמובילה ליעד. אבל אם אני אומר, אוקיי, אני עושה דברים, או שזה יתקבל, או שנלך למקום אחר, או שכאן, או שאני, but I explore, אני בדרך. זאת אומרת, אם אני בדרך, אז יש לי דרך. ואני מתחיל מארג ללא ידוע, אבל אם אני כל הזמן רוצה להיות שמח, and playfulness, אז לאיפה המודעות הולכת? המודעות הולכת, מתכנסת שוב פעם פנימה. ברגע שאני קשור ליעד, זה יעד פרסונלי. אז אני כבר חושב שאני מרכז העולם, אלוהים ישמו. שהשמחות שלי והאצבונות שלי, הגלקסיה תיפול מה? זאת אומרת, תגיד לי, מה קורה? ואז אין לי דרך. אבל אם אני מנתק את זה, וזה כמו איזה קוסם, קרקס, שמסוגל להיות בדרך כזאת, רק כי הוא לא קשור ליד, הוא קשור לתכנון. אתה מתכנן דברים. ומכיוון שאתה לא קשור ליעד, אז אתה לא נופל לעצבים ולתסכולים שאני לא אספיק, או שלא זה, או שלא שם. לא, אני מתכנן, ובא לי זה, ובא לי שם, ובא לי כאן, וזה כמו איזה עץ, והכל בסדר. למה זה אפשרי? כי הדרך היא לא קשורה בהכרח ליעד. היא בכלל לא קשורה ליד. היא תכנון פתוח. ואז משהו אחד הולך ומשהו אחד לא הולך. משהו אחד... אבל אני לא מתחיל כל פעם להיות באכזבות מזעזעות כי לא הלך לי בדיוק כפי שרציתי. ושהאדם הזה, שאני דווקא רציתי שהוא יחבוש כובע כחול עם נקודות לבנות ביום רביעי בשעה 3 לא עושה את זה. ואני משתגע מזה כי אני דווקא כן רציתי שיעשה את זה. הנה, בטבעו הוא בעל סתירות, בעל תכונות של גאות ושפל כמו בטבע. נו, שוי. ולא יכול להיות תמיד מבחינת ירח מלא. לא יכול להיות מראה ירח מלא. מה שהיא רוצה לומר, שאתה רוצה להיות כל הזמן ירח מלא. כלומר, שכל הזמן תהיה במלאות. שכל הזמן תהיה ביש.
שלא היא תהיה בחסר. עבוד לכל אחד שרוצה כל הזמן להיות ביש. זאת אומרת, תפסו את עצמכם על הרגע שאתם מתעצבים שזה לא הולך לפי איך שאתם רוצים, תפסו את עצמכם ותצאו מזה. זה עניין של להרגיל את עצמכם. למצוא אדם שיש שפה איתו, שאת יכולה לתת לו את הערבוביה שבלב, כלומר, את יכולה לזרוק עליו את הזבל שלך אם את רוצה. איזה כיף! זה נס! הערבוביה הזאת זו האכזבה הנוראית שמרוכזת בי כי אני לא משיג את שלי, ואז אני אזרוק את זה על מי שאני חושב שלא יזרוק אותי לעזאזל. כמו ההורה שלי, למשל. למה לא? שם אני אעשה את זה. כלומר, מי שרוצה שמש ומי שרוצה ירח, תעזבו אותו. כי כשהוא לא יקבל את השמש ואת הירח, הוא יזרוק את זה עליכם. אל תקבלו את זה. אבל אתם יכולים ללמד את עצמכם לא להיות בטלטלה הזאת לפי הירח המלא או הירח החסר של הזולת. אדם שקשור ליעד, אם הוא נכשל, עבד עולמו, כל הגלקסיות נופלות. חמוד, אתה כלומניק. אתם לא מבינים את זה? שום דבר. אתם נקודת חול. אז ברגע שאתם תבינו שאתם נקודת חול, אתם יכולים להפך לאוקיינוס. אבל אם אתם לא תבינו שאתם נקודת חול, פר חבר'ה, אתם תישארו נקודת חול. זה שיעור מאוד חשוב. בסדר? מתי לאדם יש באמת אנרגיות כאלה חזקות? שהוא לא מנותב מטרה. כי אם הוא לא מנותב מטרה, הוא לא עצור של עצמו, הוא לא אסיר של עצמו, אתם מבינים? ואז הוא בדרך, ואם הוא בדרך, הוא בקוסמוס. הוא באמת ב-highs and lows של הקוסמוס, אבל לא ב-highs and lows של עצמו. אבל ב-highs and lows של הקוסמוס, שם מתחמצנים, שם יש אתגרים. ואם אני ב-highs and lows של עצמי, אני באוויר ממוחזר. כי מי שלא מנותב, אז הסברנו כאן, שהניתוב הוא תמיד על פי קריטריונים של חברה מסוימת. ומי שהולך לדרך לבד, יש לו אינדיבידואליות, יש לו יכולת. זה ייצור אחר. אוקיי? אני יכול לעשות מה שאני יכול, ואני מקבל את מה שאני לא יכול לעשות. זה מה שיש כרגע. So I flow with the situation. כל פעם להסתכל על עצמכם איך אני מתנהג. אם אני מתנהג כמו איזה ילד קטן שנתנו לי צעצוע, אני מבסוט, והוציאו לי את הצעצוע מהיד, אני, מה זה? אומלל. הרי אם אתה רוצה לשלוט, מה קורה לך? אתה נשלט על ידי הרצון לשלוט. אבל זה בכל סיטואציה ככה. זה מה שיש. אוקיי, so this is it. Flow with it, עם הרבה הומור. אני, אם יש לי סיטואציה עם בני אדם, שהם מנותבי יעד, אני צריך יותר להיות בתחבולות. גם בזרימה וגם בתחבולות. איפה הוא? אני רואה אותו. אני רואה איך שהוא מנותב. אני רואה איך שהוא חושב. בואו נראה איך אני יכול לעקוף אותו. רק בתחבולות. לא ראש בראש. אני כל הזמן ברצון
לפתח דרך. אני לא צריכה התלהבות יתרה, אני רק צריכה סקרנות והתמדה. זה הכל מה שאני צריך, סקרנות והתמדה. ואז יש לי דרך, שהיא לא מנותבת, אז היא תמיד תחדש. כל יום אני חי מחדש דרך מרועננת חדשה. וכשזה לא קשור ביעד, זה לא קשור באני המסכן והאומלל והפתטי והפתולוגי שלי. איזה כיף. שכדי קודם ליישם את הדרך, צריך קודם לבטל את היעדים. תלמד לבטל יעדים, ולאט לאט תתחיל לראות דרך.